אמר רבי לוי, אוי להם לרשעים שהם מתעסקים בעצות על ישראל, וכל אחד אומר, עצתי יפה מעצתך. עשיו אמר, שוטה היה קין, שהרג את אחיו בחיי אביו, ולא היה יודע שאביו פרה ורבה. אני איני עושה כן, אלא יקרבו ימי אבל אבי, בהרגה את יעקב אחי. פרעו אמר, שוטה היה עשיו, ולא היה יודע שאחיו פרה ורבה בחיי אביו. אני איני עושה כן, אלא כל הבן הילוד, היאורה תשליחו. המן אמר, שוטה היה פרעו, שלא היה יודע שהבנות נישאות לאנשים ופרות ורבות מהם. אני איני עושה כן, אלא להשמיד, להרוג ולאבד. אף גוג ומגוג, לעתיד לבוא עתידין לומר כן, שוטים היו הראשונים שהיו מתעסקים בעצות על ישראל, ולא היו יודעים שיש להם פטרון בשמיים. אני איני עושה כן, אלא בתחילה אני נלחם עם פטרונם, ואחר כך בהם. זהו שכתוב בתהילים, התייצבו מלכי ארץ, ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, לי באת ללחם, חייך שאני עושה עמך מלחמה. זהו שכתוב, השם כגיבור יצא, כי איש מלחמות יעיר קנאה. וכתיב בזכריה, יצא השם ונלחם בגויים ההם. ומה כתיב שם? והיה השם למלך על כל הארץ. כבר אמרו ריבותינו, עתידין ישראל בדור האחרון ניכנס לשער החמישים, שהוא שער הכפירה והאפיקורסות, ולצאת ממנו בזכות התורה הקדושה, מה שלא היה אפשר ביציאת מצרים שעדיין לא קיבלו את התורה. והיום אנו רואים בפירוש את מלחמת הכפירה והאמונה, גם ובפרט במקומותינו, וההיסטוריה חוזרת, ורק האישים מתחלפים. ארמי עובד אבי, בירד מצרימה ויגור שם במתי מעט, והיא שם לגוי גדול עצום ורב. לבן הארמי רצה להעביד את זרע אברהם אבינו, הוא לא יכול היה לסבול שבהיותו מזרע השם, אברהם אבינו קיבל תואר נשיא אלוקים אתה בקרבנו. כל העולם הכיר בגדולתו של אברהם אבינו בסופו של דבר, ומתורתו ואמונתו העביר לי יצחק בנו שהעביר לי יעקב. וכשנפלה הזדמנות ללבן הארמי, כשיעקב שוהה בביתו, משה אותו ככל האפשר יותר ויותר, כדי שיוכל להסיתו מדרך האמת ומדרך אברהם סבו, וללמד את בניו של יעקב הגדלים בביתו את דרכו של לבן הנאור בבית ספר ממלכתי. ויעקב דאג שבניו ישנו ביום, ולימד את בניו בלילה כשחזר מרעיית צונו. במשך 20 שנה דאג שלא להיטמע בדרכו של לבן, השתבח בפני עשיו, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. אך למרות כל זאת, לבן ביקש לעקור את הכל ואמר, הבנות בנותיי והבנים בניי, בצון צוני, בכל אשר אתה רואה לי הוא. גם היום ההיסטוריה חוזרת על עצמה, רק האישים מתחלפים. ובמקומותינו יש את כת הנאורים. לבן הארמי זה לבן הנאור. סיסמאות שקריות בפיהם, כלבן הארמי, במעטה של ריאליזם, הומניזם, ליברליזם, רציונליזם, אקטיביזם, סוציאליזם, מרקסיזם וכל העיזים. מכסים את הכוונה האמיתית לשרש את כל היקר לעם ישראל המקורי והשורשי, ואומרים, הבנות בנותיי והבנים בניי, בכל אשר אתה רואה לי הוא. כופים את דעתם על כלל הציבור, אף שחלק זה הנאור קטן מכלל הציבור הישראלי. משליטים על ידי התשקורת את דעתם, וכשלא עולה יפה תוכניתם, פונים לאקטיביזם השיפוטי לעקוף עלינו את דעתם. סוקרי סקרים שקרים לעמיד כוונתם,
ומשתמשים בסמוחה וברמוחה לעשות מהתורה סבתוחה.